איך אמר גלילאו? ואף על פי כן נוע תנוע. צד קטן. במרכז הרפואי לשיקום לוינשטיין ברעננה אנחנו פוגשים את ברוך כהן, הרב שץ של קיבוץ מגן, שנפצע קשה בשבעה באוקטובר בהגנה על הבית. מה שראית עכשיו בהצגה הקטנה הזאת, זה תינוק בן לא יודע כמה חודשים, שעושה את הצעד הראשון שלו. והתחושה היא עילאית. הוא אמנם בן 72, אבל עומד היום ללכת מחדש. אני נפצעתי בדקות הראשונות של האירוע של השביעי באוקטובר. אצלנו בקיבוץ אני זיהיתי את המחבלים לפני שהתחילו. ואנס הם עומדים על הגדר, זה משהו אחד. נכנסו לתוך הקיבוץ, זה סרט אחר. והעניין היה לעצור אותם על הגדר, ונקעתי בצעד שהוא קצת להיכנס אליהם, לדרוס אותם. ולראות עליהם תוך כדי נהיגה, כאשר ההגה יושב לי בין הרגליים. עשיתי את מה שעשיתי, השלמתי איזה חצי סיבוב, חטפתי טיל. מיד הבנתי שהקרסול שלי קרות. שכבתי פצוע כאשר מישהו מכיתת הכוננות שלנו מסתכן כדי להרכיב לי חוסם עורקים. במשך שעתיים שכב ברוך עם חסם עורקים על הירך, בזמן שחבריו לכיתת הכוננות ממשיכים להילחם, והוא מטפל בחבר נוסף שנפצע קשה. אני מטפל אותו. איפה חטפת כדור? בגב, תן לי חצי סיבוב, אני מסתכל בשכיבה, הכל בשכיבה, כי אני לא יכול לזה. ואני מעודד אותו ומחזק אותו לכל אורך הדרך, ואז ברמת סיכון גבוהה ביותר, שני חבר'ה לקחו את הרכב הפרטי שלהם, השכיבו את המושבים, העמיסו אותנו, את שנינו, ויצאו לדרך. הם מגיעים ליד קיבוץ רביבים. אחרי כמה דקות באמת הגיע לשם מסוק של מד"א. ברוך איבד את ההכרה במסוק ועבר החייאה ממושכת, שנמשכה גם במרכז הרפואי הדסה שבירושלים. הוא עבר ניתוח, מצבו הוגדר קשה מאוד, ובמשך שלושה ימים נאבק הצוות הרפואי על חייו. אני מתעורר בטיפול נמרץ, כאשר אני מודע למצבי. הדבר הראשון שעשיתי לביתי, שהיא אחות טיפול נמרץ בילדים, סימנתי לה עם האצבע ועשיתי לה כמה. לא האם, אלא כמה. כמה קרתו, כאילו. כן. אני חושב שזאת ההזדמנות, לא יצא לי להגיד את זה, באף מקום. להגיד ללוחמים שלי, חברי כיתת הכוננות, שעשו את העבודה הכי הכי. לא יודע, קוראים לי ברוך הגיבור וכל מיני סיפורים כאלה. הגיבורים זה הם. הם הבינו שהם שומרים על הבית. וכאשר אתה שומר על הבית, זה הדבר הכי הכי חזק שיש. הלוחם הזה, הגיבור, לקח על עצמו תפקיד נוסף. כמו כל הצוותים הרפואיים שעובדים בלוינשטיין, חשוב לו לשמור על המורל ולחזק את הפצועים האחרים שהגיעו לכאן אחרי אותה שבת שחורה, כמו נטע פורטל שנפצעה קשה בקיבוץ כפר עזה. זה אחי מהעוטף. חד משמעית. ומה מחזיק אותך אז בדקות האלו? מה קודם כל המשפחה שלי, שאני לא יכולה לתת שלהם יחב. עזבי אני, כבר, אני בשלב שכבר לא אכפת לי מעצמי, כי זו האמת. זה מה שגורם לי להילחם. פוגשים את הטראומה על בסיס יומי. כן, אבל... אבל הפעם זה שונה. הפעם זה הכמות, העוצמה של הדברים שאנשים חוו. יופי אפילו הקטן הזה. ותנסי לשמור, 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 ולשחרר. עולות לי אם זה הגבות. כל הסיפורים נשזרים אחד בשני, ויש פה בחדר פתאום מספרת מטופלת מה קרה לה בבית, וממול יושב החייל שהיה ביישוב ובא לנסות להציל אותם ולהילחם. זה דברים שאנחנו לא רגילים לראות אותם ביום-יום. אני יצאתי מבית חולים מאיר כשאני בקושי דורכת על רגל ימין. אני לא יכולה לעשות כלום עם יד ימין, כי ברגל ימין הרי חטפתי גם כדור. ורגל שמאל שהיא קובעת ככה למעלה, לשירותים בקושי קמתי. היום אני מסבנת את עצמי במקלחת, לאנשים זה נראה טיפשי, אבל כאילו לי זה מטורף. אני אוכלת עם סכין ומזלג. אני הולכת
בקומה עם הליכון, אני קוראת לעצמי שפה חזרתי להיות בן אדם. נהדרת את. פעמים אין לי איך להודות. את יודעת, זה שאת מחלימה, זה שאת מצליחה, זה התודה. אנחנו לא צריכים יותר מזה. אנחנו משתדלים כרגע לעשות שיקומים כמה שיותר אינטנסיביים ולשחרר מיטות וחולים כמה שיותר מהר ברגע שהם מוכנים. תהיה חזקה. אני פה בשבילך. לפני כשבוע הגיע לכאן גם נועם בן דוד, שנסע עם בן זוגה למסיבה בנובה, וחזרה משם פצועה ושבורת לב. הייתם במסיבה, נכון? באנו, אני באתי לצייר. דוד בא איתי כבן זוג תומך ותמיד הוא תמך, ודחף אותי קדימה בכל מה שעשיתי שקשור לאומנות, להביע את עצמי. ולקראת השעה 6 ככה נפתחה הרחבה הגדולה יותר. ואז כולם היו שם, וזה היה עוצמתי ברמות. אתה רואה את הפרצופים של כולם, וכולם בוהקים מהשמש. והסתכלתי לשמיים וראינו שזה יירוטים. בהתחלה דוד הרגיע אותי שהכל בסדר וזה יעבור, והכל יהיה טוב. זיקוקים, השמיים שלך צמאים לזיקוקים. ואז מבין מאזור השיירה של הרכבים רץ לעברנו איש ביטחון לבוש בשחור. ובזמן שהוא רץ, הוא צועק, זה או שאתם מתחילים לרוץ ונשארים בחיים, או שאתם נשארים כאן ואין אתכם. הגענו בין שתי מכולות ויריות נונסטופ. ועשן שחור שעולה, ואנחנו שומעים RPG, ושומעים רימונים, ושומעים מלא ערבית. והרגשנו שהם כבר מתקרבים, ואני נלחצתי נורא ואמרתי לדוד, כאילו, נכנסים פנימה. נכנסנו למכולה השמאלית, והיינו שם כולם בפנים, הורדנו את הראשים. בשלב מסוים הרמתי קצת וראיתי שמלא מחבלים רצים עם נשקים ומלא טלפונים שמצלצלים גם בתוך המחולה של אנשים וזה לא נחבא ואת מתה מפחד שלו וסליחה שאני עושה את הכל הזה, אבל קולות כאלה, כי זה פח זבל. אז לא משנה, התזוזה הכי קטנה שאת עושה, זה רעש, זה מפחיד. בשלב מסוים אחת הבנות הרימה את הראש והיא צעקה אם קלטו אותי. באותם שניות דוד פשוט תפס אותי ועזר לי לעלות על כל הפחים, לעבור יותר לבפנים למחולה. הוא אמר לי, תכנסי הכי בפנים שאת יכולה ותסתתרי הכי עמוק שאת יכולה. כאילו בתוך הזבל? בתוך הזבל. נכנסתי ושמתי עליי מין קרטון שראיתי, ושכבתי על מישהו, ומישהי שכבה עליי, והייתה לידי עוד מישהי, ואני קולטת שכל המחולה בפנים עוד אנשים, ושמתי על עצמי שקית זבל, והיה עליי קטשופ על הראש, ונמלים הולכים עליי, ולא משנה מה אסור לזוז. לא משנה כמה כואב, נרדמה לך רגל, מגרד לה, את לא זזה. ובזמן הזה הייתי עם טלפון ביד, ואני מסמסת לדוד, ואני מסמס לי, תספרי כמה אנשים אתם, ואני אומרת לכל אחד לעשות תפיחה, כדי שנדע כמה אנשים אנחנו, וספרנו כמה פעמים כדי שנהיה בוודאות על כמה אנחנו, והיינו 16 אנשים במחולה. זה לחץ שאני לא יכולה להסביר אותו. ואני הורדתי את הראש הכי נמוך שאני יכולה וניסיתי להתכווץ. ואז שמעתי יאללה וואקבר והמחבל הראשון נראה בדוד 3 כדורים לחזה. ושמעתי את הנשימה האחרונה שלו. וזה רגעים שכאילו הדבר הכי שומר לך בראש זה. בא לי לקפוץ עליו, בא לי להציל אותו. ואז הרגשתי פשוט שריפה מטורפת באגן בצד שמאל. ואי אפשר לבכות, כי אם את בוכה עכשיו, הם יורים עוד הפעם לכיוון שלך. אז הייתי פשוט ניסיתי לשמור הכי בפנים שאני יכולה, ולא להוציא הגה. ודם, ויש ליד ירוגים, ומלא ילדים צועקים,
הילדה שהייתה לידי לפני זה שזזה, כבר לא זזה. ומישהו שהייתי אמורה להיות נשואה לו, כבר לא שם. היינו 16 במכולה ויצאנו רק 4. לאחר שעות ששכבה בשקט במכולה המוקפת בהשפעה, נועם חולצה והועברה לבית החולים סורוקה ומשם לבית החולים לניאדו שבנתניה. היא עברה שני ניתוחים באגן, וכעת היא משתקמת, יודעת שזה ייקח זמן. הם עוזרים לי לאט לאט בטיפולים, ולא רק טיפולים של רגליים, גם טיפול של הלב נפשי, שזה לא פחות חשוב. ואני בטוחה שאני עוד אצליח, כאילו, אני לא אוותר, לא בשבילי, לא בשבילו. תקפית אגב. כן, בואי אליי. בואי, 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 בואי. תפרה אליך. בואי, בואי, בואי. עכשיו את תחבקי אותי, לא אני מחבק אותך. אני יודעת. אני פה תמיד עם עצמך אותי. כשתגמרי עם זה, אני אקח אותך למקום שם. יש שם מקום שצומחת בו רקפת אחת בלבד. רק אני יודע איפה היא. קלניות יש בשפע, רקפת יש אחת ואני יודע איפה היא. סגור, אבל תבטיח. אני תמיד מבטיח, ואני תמיד מקיים.